לדבר על דבר מסוים בהקשר של התוכנית לרדת בגדול, יורדים בגדול, ששם בעצם אנשים מנסים לרדת במשקל, תוכנית הרזייה וכו' וכו'. ובפרק האחרון של התוכנית לרדת בגדול, מה שבעצם היה שם, הייתה שם בעצם סצנה שזה דבר שבעצם קורה לכל אחד שמנסה לרדת במשקל. מה שבעצם היה שם, שכמה מהמתמודדים בעצם עלו במשקל. במקום לרדת, התחרות זה מרד, במקום לרדת הם בעצם עלו במשקל. ומה שבעצם קרה, זה שהמאמן שלהם מרגיש, אמר, הם יורקים בפנים. הם צריכים לרדת במשקל, והם בכלל עלו במשקל, והוא חשב בכלל שהם שיקרו אותו, והיה שם איזה סיפור מאוד גדול. בעצם, מה מאפיין העניין הזה? העניין הזה בעצם מאפיין מצב שבו האדם מנסה להשיג מטרה אחת, ובמקום להשיג את המטרה הזאת, בכלל הוא משיג את התוצאה ההפוכה. האדם במקום לרדת במשקל, הוא בכלל עולה במשקל. ושם בתוכנית, בפרק האחרון, במקרה התפתחה שם סצנה מאוד רצינית, שהמאמן הרגיש נפגעת, מה פתאום, וכו' וכו' וכו'. ומה שאני בא לחדש פה, שהדבר הזה הוא נכון רק בגשמיות בעולם שלנו של הנפרדות. אבל ברמה הרוחנית, אין דבר כזה ירידה ונפילה בשום מצב בעולם. מה זאת אומרת? הכוונה היא שכאשר האדם רוצה לרדת במשקל, לדוגמה, אז אם הוא פתאום עולה במשקל, אז הוא כביכול נמצא, אז כלפי חוץ זה נראה שהאדם בעצם מתרחק מהמטרה המקורית, כי הוא רוצה לרדת ופתאום הוא עולה במשקל. אבל ברמה הרוחנית, מה שקורה הרבה פעמים זה לדוגמה בן אדם מחליט, אני יותר לא רוצה לכעוס, ואז מה קורה? הוא מחליט שהוא לא רוצה לכעוס, ואז הוא מצליח קצת לא לכעוס, ואז פתאום הוא מתחיל לכעוס עוד פעם, או פתאום אפילו הוא כועס יותר מאשר קודם. או בן אדם שמחליט שהוא רוצה להיות אמיתי, ואז פתאום הוא מגלה שהוא בכלל לא רוצה להיות אמיתי. כאילו אחרי משהו מסוים עובר עליו איזה משבר, ואז הוא מגלה שהוא בכלל לא רוצה להיות אמיתי. ובעצם מדובר פה על נושא של נפילות רוחניות, שאדם כאילו מנסה להתקדם, והוא מגלה שהוא לא מצליח להתקדם. עכשיו, מה שבעצם אני בא לחדש ולומר, שברוחניות אין דבר כזה נפילה. כל מה שקורה לאדם, גם אם האדם בטוח שהוא מתרחק, הוא בכלל מתקרב. איך שרבי נחמן אמר, ההתרחקות הוא כולו התקרבות. כל מה שנדמה לך שאתה מתרחק, אתה בכלל מתקרב. ולמה כל מה שנראה לאדם שהוא מתרחק הוא בכלל מתקרב? כי התכלית הסופית, מה שהמטרה הסופית שאליה בסוף צריך האדם להגיע או רוצה להגיע, התכלית הסופית שכאשר האדם יגיע לו הוא ירגיש טוב, היא שהאדם יכיר את עצמו ויבין את עצמו באמת. שהאדם יהיה אמיתי עם עצמו ועם המציאות באמת. עכשיו, מה שקורה זה שברגע שהאדם מנסה, נגיד לדוגמה, לא לכעוס, ואז הוא לא מצליח לעמוד בזה, ואז הוא כועס, או נגיד, אדם אומר, מעכשיו אני אהיה מאושר, אני מעכשיו אהיה שמח, והוא לא מצליח, למה האדם מנסה לעשות משהו ולא מצליח? בגלל שיש בתוכו שקר. כי אם האדם באמת היה רוצה לא לכעוס, הוא לא היה כועס, שום דבר בעולם לא מצליח להכניס אותו. אם האדם באמת היה רוצה להיות שמח, אם האדם באמת היה מבין את המציאות, בכלל לא הייתה שום בעיה, הוא גם לא היה אכפת לו שהוא לא שמח. הרעיון הוא שכל הנפילות שיש אותן לאדם ברוחניות, כל מה שקורה לאדם ברוחניות ונדמה לו שכאילו הוא נופל, זה בסך הכל התקרבות. למה זה התקרבות? כי זה התקרבות של הכרת האדם את עצמו. עכשיו, האדם עצמו חושב שהוא צריך להגיע לאיזה נקודה מסוימת. האדם חושב שהוא צריך להגיד לא לכעוס. אז ברגע שהוא כועס, אז הוא אומר, רגע, אני עכשיו התרחקתי עם המטרה שלי. או לדוגמה, אפילו בנושא של התוכנית לרדת בגדול, אוקיי? כלפי חוץ, האדם אומר, אני רוצה לרדת במשקל, והיא הוא בכלל עלה במשקל. אבל הרעיון הוא שמצד האמת, אדם לא צריך להגיע למשהו מוגדר, אתה לא צריך לרדת במשקל. נגיד ניקח לדוגמה את התוכנית לרדת בגדול, מה לכאורה הם מחפשים? מחפשים לרדת במשקל. אבל זה לא נכון, הם לא באמת מחפשים לרדת במשקל, הם מחפשים לאהוב את עצמם. למה בן אדם בא לתוכנית לרדת בגדול? לא בשביל לרדת במשקל, הוא בא בגלל שהוא לא אוהב את עצמו, והוא חושב שאם הוא ירד במשקל הוא יאהב את עצמו ואת החיים שלו, ואז הוא אומר, טוב, אז אני אלך לשם כדי ששם יהיה לי קל לרדת במשקל. אבל באמת למה הוא הולך לשם? בשביל שהוא לא אוהב את עצמו בכלל. זאת אומרת, מה התכלית, מה הוא באמת רוצה? לאהוב את עצמו. זאת אומרת, שאם מישהו היה יכול לגרום לו לאהוב את עצמו גם בלי לרדת במשקל, אז זה היה עוד יותר טוב. ולמה? שהוא לא יודע איך הוא יכול לאהוב את עצמו בלי לרדת במשקל.
או לדוגמה, נגיד לנושא, בן אדם הולך לתוכנית לרדת בגדול, למה הוא הולך? מסיבות בריאותיות, הוא כל כך שמן שהוא חולה. אז הוא הולך לתוכנית לרדת בגדול כדי לדאוג לבעיה הרפואית. אבל למה באמת הוא הולך? בגלל הבעיה הרפואית? לא. הוא הולך לתוכנית לרדת בגדול כי הוא לא מרוצה מהחיים שלו. עכשיו, אם הוא היה מסוגל להיות מרוצה מהחיים שלו למרות שיש לו בעיה רפואית, אז בשביל מה ללכת לתוכנית לרדת בגדול? אתה יכול להיות מאושר גם כשאתה חולה, מה אכפת לך שאתה חולה? הרעיון הוא, מה שאני בעצם בא לומר זה שמה שהאדם באמת רוצה, זה בסופו של דבר להיות מאושר מעצמו ומהחיים שלו. עכשיו, ברגע שמגדירים את המטרה של האדם כמטרה חיצונית מוגדרת, מטרה של נפרדות, אם אנחנו מגדירים שהמטרה היא לרדת במשקל, שזה נקרא הגדרת מטרה של נפרדות. אנחנו מגדירים מטרה מסוימת, יש שמן, יש רזה, המטרה שלו להיות רזה. יש משקל, הוא עכשיו שוקל 100 קילו, הוא צריך לשקול 50 קילו. הגדרנו מטרה מצומצמת, הגדרה נפרדת. עשינו הפרדה בין המציאות, יש מציאות של שמן, מציאות של רזה, אמרנו זה טוב וזה רע. אם אתה מגדיר, אם האדם חי במצב שהוא בו מגדיר זה טוב וזה רע, אז בעצם שייך שהוא יתרחק מהמטרה שלו. כי הוא אומר, רגע, אני רוצה להגיע לשם, כי שם זה טוב, אני מגיע לצד השני, שם זה רע. אבל מצד האמת, המטרה הפנימית הסופית של כל המטרות, זה שבסופו של דבר האדם יצא מההגדרות של הטוב והרע. האדם בסופו של תהליך, מה שהוא באמת רוצה, זה להגיע למקום שבו אין הגדרה של טוב ורע. שבו זה הכל אחד, שאין לך כל הזמן את המעבר, פעם טוב לך, פעם רע לך, פעם רע לך, פעם טוב לך, אי אפשר. הטוב והרע האלה שכל הזמן עובר בין טוב לרע, רע לטוב, הדבר הזה משגע את האדם לגמרי. כאילו אם תמיד היה רע לאדם, או תמיד היה טוב לאדם, זה היה טוב באותו מידה. הצרה היא שפעם אחת טוב לאדם, פעם אחת רע לאדם. זה העניין. והאדם, מה שהוא מחפש, זה להגיע למקום של האחדות. עכשיו, ביחס למקום של האחדות, ביחס לזה בעצם הירידה במרכאות הרוחנית של האדם היא בכלל התקדמות. למה היא התקדמות? כי כאשר האדם חווה נפילה רוחנית זה רק בגלל שהוא מנסה להיאחז. הוא אומר אני רוצה להיות משהו מסוים, אז הוא לא מצליח. אם לדוגמה נגיד ניקח את הדבר הזה בהיבט הדתי. לדוגמה, בן אדם אומר, מעכשיו אני רוצה לא לדבר בשנה, מעכשיו אני רוצה לא לחשוב על נשים, אני רוצה לא לאכול, לא ליהנות מאוכל, כל התאוות האלה, כל הנושא של התאוות. ואז האדם, מה שקורה זה שפתאום יש לו ירידה רוחנית, ורבי נחמן מלמד, אומר, תדע לך, מה שנראה לך נפילה, זה בכלל התקרבות לאלוהים. מה שאתה בטוח שעכשיו אתה מתרחק מאלוהים בעבירות האלה, זה בכלל התקרבות. איך זה יכול להיות? איך יכול להיות שבן אדם שעושה עבירה, וחושב שהוא נפל מכל המצוות, איך זה יכול להיות שהוא בכלל מתקרב לאלוהים? אבל התשובה היא פשוטה. להתקרב לאלוהים באמת, פירושו להבין, להבין, לא להאמין. להאמין זה מחלת נפש שצריך להתרפא ממנה. להתקרב לאלוהים באמת פירושו להבין בשכל הרגיל את האחדות של המציאות שהיא כביכול השכל הלא רגיל. זה נקרא להתקרב לאלוהים. עכשיו, ברגע שאדם אומר, ברגע שהאדם הוא לדוגמה אדם דתי שאומר זה מצוות וזה עבירות, שהוא מאמין לדוגמה בתורה, עצם זה שהוא מאמין בתורה זה נקרא התרחקות מאלוהים. למה הוא אומר זה מצוות וזה עבירות? זה נקרא הפרדה בתורה, הוא בעצם מרחיק את עצמו מאלוהים. ברגע שהאדם לדוגמה אומר, ולכן רבי נחמן אמר שכל המצוות שהאדם עושה בימי החול זה בחינת עצבות, כי זה הפרדה של טוב ורע. מה שאתה עושה הפרדה של טוב ורע זה נקרא עצבות, עבירות. עכשיו, דבר נוסף, ברגע לדוגמה שאדם אומר אני רוצה להתקרב לאלוהים, זה עצמו נקרא שהוא מתרחק מאלוהים. למה? כי הוא בעצם מפריד את עצמו מאלוהים, הוא אומר יש אני, יש אלוהים, ועכשיו צריך להתקרב. אז בעצם זה שהגדרת את עצמך כנפרד מאלוהים, זה עצמו בעצם מתרחקת מאלוהים. מה רבי נחמן בא ללמד? רבי נחמן אומר, כשאתה מנסה להתקרב לאלוהים, תהיה בטוח שאין שום דרך בעולם שתגיע לזה בלי שיעבור עליך מניעות וקשיים. רבי נחמן אומר, תדע לך שכל המניעות שלך וכל הקשיים שלך להתקרב לאלוהים, זה בכלל ההתקרבות שלך. למה? מה הכוונה? הכוונה ברגע שאתה מנסה להתקרב לאלוהים ואתה מנסה לעשות מצוות ואתה לא מצליח, זה ההתקרבות שלך, כי בסופו של תהליך אתה תבין שאתה בכלל לא צריך לעשות מצוות. זה הרעיון. עכשיו, אותו דבר בכל תחום אחר בחיים. המטרה הסופית זה שבסופו של דבר לאדם לא תהיה מטרה סופית. שלא יהיה לך מטרה סופית. נחשוב בהיגיון. בן אדם אומר, אני יש לי תכלית בחיים. עכשיו נשאל שאלה. כאשר האדם יגיע לתכלית שלו, האם עדיין תהיה לו תכלית בחיים? אם כן, אז מה זה נתן לתכלית הזאת בחיים? אם בכל מקרה בסוף תהיה לך תכלית בחיים.
מה אנחנו מבינים? שתכלית בחיים, התכלית האמיתית, אם תגיע אליה, בסופו של דבר אמרתי לך תכלית בחיים. זאת אומרת, אתה פשוט תחיה. זאת אומרת, שמה בעצם האדם מחפש להשיג? הוא מחפש להגיע למקום שבו כבר אין תכלית בחיים, שבו אין הגדרה, אין הגדרה מסוימת. שאתה יכול להגיד, יש לי תכלית, אבל אתה לא באמת חווה את זה כתכלית. שמבחינתך אין הבדל לתכלית, יש תכלית, בין יש תכלית לאין תכלית. בכל מקרה, מסור פשוט. אין דבר כזה עלייה רוחנית. ואין דבר כזה ירידה רוחנית. למה אין דבר כזה ירידה רוחנית? כי אין דבר כזה עלייה רוחנית. ואני אסביר. מצד האמת, אדם רוחני זה בן אדם שרוחניות לא מעניינת אותו בכלל. גם אלה שנראה להם שרוחניות לא מעניינת אותם, עדיין רוחניות מעניינת אותם קצת. במשהו, בלב שלהם יש משהו ברוחניות שמעניין אותם. אדם רוחני באמת זה מישהו שרוחניות בכלל לא מעניינת אותו. אדם אמיתי באמת זה מישהו שהאמת, שהאמת בכלל לא אכפת לו ממנה. בן אדם שטוב לו באמת זה מישהו שבכלל לא אכפת לו מה טוב ומה רע. הוא מה אכפת לו. כל כך טוב לו שהוא לא מחפש כבר את הטוב. שמבחינתו הרע טוב באותו מידה. הרע הוא פשוט. ברגע שהאדם אומר אני רוצה לעשות משהו מסוים, אני רוצה להגיע למשהו מסוים, אני רוצה לדבר מסוים, זה עצמו מרחק אותו מהאחדות של המציאות. כי אם אתה אומר אני רוצה ככה, וזה בעצם מתרחקת מהאחדות. ולכן ברגע שאתה נופל, זה אמור לגרום לך להתבונן פנימה, מה אני באמת רוצה, מה אני באמת רוצה, מה אני באמת רוצה, למה הצלחתי, למה לא הצלחתי. ואם האדם מספיק להתבונן פנימה, מה אני באמת רוצה, למה אני רוצה ככה, למה אני לא רוצה ככה, למה נפלתי וכו' וכו', בסופו של דבר הוא יגיע לנקודת האחדות. ונסכם את העניין ונאמר, כאשר האדם אומר זה טוב וזה רע, אז במילה שייך רצון נפילה, כי הוא מגדיר אני רוצה דווקא רצון מוגדר, אני רוצה רצון מסוים. אבל ברגע שהאדם, אם אנחנו מסתכלים על זה בפרספקטיבה האמיתית, אז במילה כאשר אתה לא מצליח לעשות משהו, זה בכלל ההצלחה שלך. למה זה ההצלחה שלך? כי בסופו של תהליך זה יקדם אותך למקום שבו הרצון שלך יתבטל והוא לא יהיה מוגדר. מה זאת אומרת לא יהיה מוגדר? שמבחינתך כל האפשרויות יהיו טובות באותו מידה. ועל ידי שהאדם מתבונן בשכל שלו על העניינים האלה, שכאשר הוא חווה נפילה, הוא אומר, רגע, מה, האם אני בכלל צריך את הדבר הזה? למה אני בכלל, אני חווה נפילה, כי אני חושב שזה טוב וזה רע, ומי אומר שזה טוב וזה רע? אולי ההפך זה נכון, אולי שניהם טובים, אולי שניהם רעים, למה אני רוצה דווקא את זה? אם אדם מתבונן בדברים האלה, בסופו של דבר, זה עצמו מביא אותו אל האחדות, ושיהיה לכולם המשך יום של אחדות טובה באמת. תודה.